שלום לכם, היום נדבר על הניסיון של ארגון הג'יהאד האיסלאמי להפעיל לחץ על ישראל בעניין הפסקת המלחמה ברצועה והליכה לעסקת חילופי שבויים. לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לסמן לייק בסוף הסרטון ולהגיב עליו כדי שהאלגוריתם יפיץ אותו ברשת. ולנושא עצמו, ארגון חמאס שומר כבר זמן רב מאז חיסולו של יחיא סינואר על שתיקה בעניין החטופים הישראלים, ומי שיוצא עכשיו לפרונט, לחזית התקשורתית, הינו ארגון הג'יהאד האיסלאמי, של הערכת גורמים ביטחוניים בישראל, מחזיק בכ10 חטופים ישראלים מתוך 101 החטופים שעדיין שבועים ונמצאים ברצועת עזה. הג'יהאד האיסלאמי פרסם אתמול בצהריים סרטון נוסף של החטוף סשה טרופנוב שנמצא בשבי ברצועת עזה כבר 406 ימים. סשה אלכסנדר טרופנוב, בן 29, נחטף בקיבוץ ניר עוז, ואביו ויטלי נרצח בקיבוץ ב7 באוקטובר. פרסום הסרטון בא יומיים לאחר סרטון קודם של סשה טרופנוב שפורסם ברשתות החברתיות. הפעם על רקע דבריו של סשה טרופנוב נראית תמונה של יושב ראש ש"ס, חבר הכנסת אריה דרי, והדברים שאומר טרופנו מכוונים גם אליו. שני סרטים קודמים של החטוף הזה מהשבי פורסמו בחודש מאי, והערכה של גורמי הביטחון בישראל היא כי הדברים שנאמרים בסרטונים האלה של החטופים הוכתבו לחטופים על ידי מחבלי הג'יהאד האיסלאמי כחלק מהטרור הפסיכולוגי שהוא מפעיל נגד ישראל. בסרטון הקודם פנה סשה למשפחתו וסיפר על הקושי בשהות הממושכת בשבי. הוא תקף את הממשלה שמגלה לדבריו אדישות וקרא לאזרחי ישראל לצאת ולהפגין ברחובות. בסרטון הפעם הוא התמקד ביושב ראש ש"ס אריה דרעי והעיץ בו לפעול למען מצוות חובת פדיון שבויים ושחרור כל החטופים הישראלים שבשבי כדי להציל את חייהם ולהחזירם לבני משפחותיהם. חמאס ניצל את פרסום הסרטון הזה כדי להעביר מסר לישראל ולארצות הברית. באסם נעים, חבר הלשכה המדינית של חמאס, אמר לסוכנות הידיעות הצרפתית כי חמאס מוכן להפסקת אש ברגע שתונח הצעה כזאת על השולחן שישראל מחויבת לה, והוא קרא לארצות הברית ולנשיא טראמפ ללחוץ על ישראל לעצור את המלחמה ברצועת עזה ובאזור ולסיים את הסבל של העם הפלסטיני. אחרי פרסום הסרטון אתמול הוציא משרד החוץ של רוסיה הודעה רשמית שבה הוא קרא לשחרר את כל החטופים מיד וללא תנאים. רוסיה פנתה כבר לפני שנה לחמאס וביקשה ממנו לשחרר את החטופים שהם בעלי אזרחות רוסית, ואף העבירה לו רשימה שמית של החטופים האלה. מי שמטפל בנושא הזה מטעם רוסיה הינו מיכאל בוגדנוב, תת שר החוץ הרוסי, ואיש הקשר שלו בחמאס הוא בכיר החמאס מוסא אבו מרזוק. גורמי ביטחון בישראל מעריכים שארגון הג'יהאד האיסלאמי מנצל את עובדת עליית נושא שחרורם של החטופים הישראלים ממוצא רוסי לסדר היום התקשורתי כדי להגביר את הטרור הפסיכולוגי נגד ישראל, והוא גם מנסה כמו חמאס להגביר את השסע הפנימי בתוך ישראל בנושא החטופים והפסקת המלחמה. והדברים האלה באו לידי ביטוי בסרטון האחרון. הוא מעביר תזכורת לעולם שהוא מחזיק בחטופים ומכניס את עצמו ביוזמתו לעמדת מיקוח ומציב את עצמו בחזית לצד חמאס לפני שישראל מחדשת את המסע ומתן עם חמאס באמצעות המתווכים הקטרים על עסקת שחרור חטופים. נראה גם שהמהלך הזה ייתכן שהוא מתואם עם החמאס, בין הג'יהאד האיסלאמי לחמאס שירד למדרון אחורי אחרי ניצחונו של טראמפ בבחירות בארצות הברית, ועכשיו הג'יהאד האיסלאמי נמצא בחזית התקשורתית בעניין החטופים. אבל גם לא מן הנמנע שיש לו חילוקי דעות עם מוחמד סינואר, אחיו של יחיא סינואר, שמשמש כעת כראש הזרוע הצבאית של חמאס ברצועה, והוא מנסה גם לאתגר אותו. הרוסים לא הופתעו מפרסום הסרטון. אנטולי ויקטורוב, שגריר רוסיה בישראל, אמר לכמה חברי כנסת כי מוסקבה קיבלה כבר עוד חיים מטרופנוב לפני 10 ימים,
בידי הג'יהאד האסלאמי יש שני אזרחים ישראלים עם שמות עבריים ממוצא רוסי, סשה טרופנו ומקסים הרקין. בחודש שעבר אמר סגן ראש הלשכה המדינית של חמאס מוסא אבו מרזוק שביקר במוסקבה, כארגונו מוכן לתת עדיפות בשחרור שני חטופים בעלי אזרחות רוסית שנמצאים בעזה, והוא התייחס כמובן לשניים האלה, לסשה טרופנו ומקסים הרקין. זאת על פי דבריו, אפילו שהם חיילים בצהל הם מוכנים לתת להם עדיפות. בנוגע לטרופנו, ואמר אבו מרזוק, נמצא בידי הג'יהאד האסלאמי, הוא קצין צבא שנלקח בשבי ממהלך הקרבות, כמובן שהוא יוחלף באסירים פלסטינים שנמצאים בישראל. על הרקין אמר אבו מרזוק, הוא אוקראיני שנלקח בשבי, הוא לא היה אזרח רוסי, והמשפחה שלו באה לרוסיה וקיבלה עבורו אזרחות רוסית כדי שרוסיה תסייע בשחרורו, אבל הוא לא אזרח, הוא חייל ששירת בצבא הישראלי. עם זאת אבו מרזוק הוסיף, כאות של כבוד לעמיתנו הרוסי, השניים האלה יועמדו בעדיפות כדי שהם ישתחררו ראשונים. גורמים מדיניים אומרים כי ישראל עושה את כל המאמצים להביא לעסקה קטנה עם החמאס של שחרור חטופים כדי להתניע את העסקה הגדולה יותר שתכלול את שחרור כל החטופים, אבל חמאס איננו מוכן להגמיש את התנאים שקבע יחיא סינואר לעסקה לפני שהוא חוסל, תנאים שאינם מקובלים על ישראל. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.